on the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. On the road again. Like a man who gets his, we go down the highway. השלכת היא אחת מתופעות הטבע היפות והמרשימות ביותר שניתן לראות באזורים הצפוניים של כדור הארץ. Of red and gold. I see your lips. ישראלים רבים מכירים את השלכת בחלק הצפון מזרחי של ארצות הברית, במדינות ניו יורק, ורמונט, ניו המשר ועוד. אנחנו בחרנו לחפש את השלכת באזור אחר של ארצות הברית, במדינת קולורדו. יצאנו לסיבוב של 12 יום על גבי אופנוע. את הטיול ארגנו לנו זוג חברים טובים שלצערנו לא יכלו להצטרף הפעם לטיול. העצים בקולורדו הם עצי צפצפה, בעלי עלים קטנים ועגולים, שונים מהעצים שבמזרח ארצות הברית. שם רוב העצים הם דולבים ומייפל, בעלי עלים רחבים. מדינת קולורדו ממוקמת במערב ארצות הברית. היא ידועה בעיקר בשל הנופים המיוחדים שלה. בעונת החורף יש בה אתרי סקי רבים וידועים כגון וייל ואספן, אליהם מגיעים מכל ארצות הברית והעולם ליהנות משפע השלג והכמות הגדולה של מסלולי סקי. בעונת הקיץ המדינה ידועה בפעילויות ספורט אחרות ומגוונות כגון מסלולי הליכה בהרים, רכיבה על אופניים ועוד. Somewhere down the road when somebody plays purple haze. Well, it's all. הטיול שלנו היה על גבי אופנוע, דבר שאפשר לנו להיות וליהנות בתוך הטבע היפה של קולורדו. הכבישים היו שקטים, איכותיים, והנהגים היו מאוד אדיבים ומאפשרים לעקוף בבטחה, דבר שהוסיף להנעת הרכיבה. באחד הדרכים שלנו לאורך הרי הרוקי האמריקאים, נתקלנו בשטחים גדולים מאוד של עצים שרופים. זה חלק מהנזקים הגדולים הנגרמים כיום כתוצאה מהתחממות הגלובלית של כדור הארץ, שמביאה למזג האוויר הקיצוני ושריפת יער. למזלנו, רוב הרכיבה שלנו הייתה באזורים מיוערים שכיף לרכב בהם. במהלך ימי הרכיבה עברנו בהרבה מאוד עיירות טיפוסיות למערב ארצות הברית, בהם רחוב ראשי אחד ובמרכזו מיין סטריט. בוקר טוב, יום שלישי, היום השני שלנו לטיול. אנחנו מתכוננים לצאת לדרך.
במהלך חודשי הקיץ נעשית עבודה רבה של שיפוץ הכבישים הנפגעים בחודשי החורף הקרים. הדבר גורם לעיכובים במהלך הרכיבה, ובשונה מהרכיבה בארץ, כאן לא מקובל לרכב על השול על מנת לעקוף את הפקק. יום אחד נסגר קטע כביש ראשי שלם, עליו היינו אמורים לרכב. הדבר גרם לכך שנאלצנו לעשות הקפה גדולה מאוד, אבל הרווחנו מכך שראינו עוד נופים מיוחדים. אנחנו הבוקר בלטם. היינו אמורים לצאת ממונטרוס ללייק סיטי. זה מרחק של שעתיים, שעה וחצי נסיעה, והסתבר לנו בבוקר שהכביש סגור. זה בלטם לא קטן, כי התווסף לנו עוד איזה שעה וחצי לנסיעה, אבל זכינו לעשות את המסלול הזה שקוראים לו The North Rim. אז זה מאוד יפה, רק זה מאוד איטי, יש פה הרבה סיבובים בדרך, נוף אחר. קניון עם מים בתחתית שלו. מעל גובה של כ-2,500 מטר מפסיקים העצים לצמוח, דבר הנקרא באנגלית tree line. ואז הנוף הוא יותר פתוח וניתן לראות למרחקים גדולים. באחד האתרים עלינו לגובה של 4,000 מטר במסלול שנבנה על מנת שנוכל להרגיש את התחושה של חוסר חמצן בגבעים הללו. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. רכיבה על האופנוע אתה נתון לחסדי מזג האוויר. התמזל מזלנו שמזג האוויר היה מושלם, ללא גשם ועם טמפרטורה נעימה של 24 מעלות במהלך היום. המסלול שלנו היה מעגלי בכל יום לנו במלון אחר. מאחר וכל הציוד שלנו היה איתנו, העמסת האופנוע הייתה פעילות בוקר קבועה ומאתגר. וגדעון מעמיס את האופנוע כל יום, אז זה אותו דבר. הוא לוקח את המוריד את התיק הגדול מהחדר,
אני מביאה בכמה נגלות את התיקים הקטנים יותר, לרחצה ונעליים, ומעל התיק הזה יעלו המעילים שאיתם אנחנו לא נוסעים. אז או שזה מעיל קל או שזה מעיל עבה, תלוי במזג האוויר. מאוד מקצועי, ממש עבודת אומן פה. כמו חדש. אני לא חכה, אתה בצל, אז אני אבוא לשמש עוד פעם שתגיד מילה על העבודה הזאת. פרויקט יומי, איך לקשור את הצ'ימידן הגדול, פלוס המעילים, כדי שיחזיקו מעמד ולא יעופו תוך כדי נסיעה. יפה מאוד, שיהיה לנו עוד יום מוצלח ונסיעה בטוחה. Joe, don't let your music kill you. It's a thing that's supposed to fill you. It's a thing that's supposed to make you happy. מעבר לנוף הבלתי נגמר, היו גם כמה אתרים מיוחדים בהם מצאנו. צידי הדרך, מצאנו את האובייקט הזה, בישופס קאסל. מבנה מוזר ביותר שהוקם כאן. מצודה מיוחדת שנבנתה לאורך שנים רבות על ידי אדם אחד מיוחד בשם ג'ים בישופ. You love your music, but you love your life, and there's nothing silent like a grave. ופייק פיק, שהוא ההר הגבוה ביותר בערי הרוקיז הדרומיים, בגובה 4,000 מטר. העלייה אליו נעשית עם רכבת מיוחדת המופעלת על ידי גלגל שיניים. הנסיעה אורכת למעלה משעה, ומראש ההר, הנוף על הסביבה מרהיב ביותר, כאילו מסתכלים מתוך מטוס. You got a good woman, she's got her dreams. Don't hang your life up for song. Joe, don't let your music kill you. It's a thing that's supposed to fill you. It's a thing that's supposed to make you happy. Taking pills and drinking whiskey, we'll get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. טוב, חברות וחברים, הסתיים המסע. היה טיול מרתק של 12 יום על האופנוע הזה. המלך הזה. אז באמת כל הכבוד לנהג ולמבצע. זו אשתי הגיבורה שישבה איתי על האופנוע בערבות קולורדו, בהרים, בסיבובים, בנסיעות, ואין עליה. אישה מספר אחת.